ובישראל בעל שם טוב נפטר בחג השבועות, יום מתן תורה. אור עולם הוא היה. הרים את היהדות, אור החסידות המפורסם היה. עליו מקובל לומר, הוא ואור החיים הקדוש באותה תקופה. כי ידוע, רצו פעם להיפגש ביניהם יחד, ולא הצליחו להיפגש. כי אמרו, זה משיח בן דוד, משיח בן יוסף, כי ידוע הדברים. תראו מי הוא היה, מי היה רבי ישראל בעל שם טוב. שבת קודש, שנה שלישית. זה מדרש גדול, הרי מנחה עושים, זה סעודה שלישית. והרב ניגש לכיור, נוטל ידיים, ונעצר. נוטל ידיים, בא לברך, רבע שעה הוא ממתין. לא מברך. ונהיה אדום, כולו שלבת קודש. הרב עומד בנטלן עם המגבת לידו, לא מנגב, מברך לאט לאט. גמר, נגב ידיים, בא לשולחן, בירך המוצלח מן הארץ ואכל. ואמר להם, לכל החסידים, עכשיו, קבע נר המערבי. זאת אומרת, פרט ישראל, נפטר אור החיים הקדוש. יום שבת אין תקשורת. עולם אחר הוא נמצא. אמר להם, עכשיו הוא נפטר בארץ. אחרי יומיים, קיבלו ידיעה, באמת, ט"ו בתמוז, נפטר אותה שעה אור החיים הקדוש. אמרו לו, תאמר לנו, רבי ישראל, איך ידעת? מי גילה לך שהוא נפטר? איך אתה יודע? אמר להם, תראו לכם, אדם נוטל ידיים, מברך, יש לא סתם ברכה, יש סוד בנטילה, כוונות בנטילה, כוונות. נוטלים ידיים, מברכים, זה לא נראה לי פשוט. יש סודות כמוסים בזה. והוא אמר להם שהסוד הזה רק אחד בדור הדעה, רק אחד, אין שתיים. אני כל הזמן מנסה לגלות את הסוד הזה, לא מצליח, לא מצליח. ועכשיו, פתאום, נפתח לי המוח. בא לי כל הכוונות, חזרו אליי. אז אני הבנתי שאור החיים כבר נפטר, שיחרר את הכוונה ואני השני אחריו. בואו תראו מה זה גדולי ישראל. מה זה גדולי העולם. מה הקשר במצוות ביניהם. מה זה נקרא נטול ידיים. מה הכוונה שקיימת בזה. הוא נפטר בחג השבועות. יהי רצון, זכות עלינו ועל כל ישראל. אמן ואמן.